שלום, אנחנו היום נבדוק את הנרתיק של נורג עבור האומיה. ראינו את הכלים שמגיעים איתו, עכשיו את הנרתיק עצמו. האומיה שלי בתוכו כרגע, ראו איזה אור איכותי. המכשיר מוחזק בצורה מקובעת, מאוד יפה, הכל מתאים. שימו לב לכפתורים, איך הם יוצאים החוצה במקומות הנכונים. פשוט מזה שהוא לא מכסה את כל המכשיר. ומלמטה, ומהצד אני טוען את המכשיר מתוך הנרתיק, הכל עובד כמו שצריך. מאחורה יש לנו את הבורג ויש לנו את המצלמה, כאן הוא טיפה יותר קצר בגלל שהאומיה אצלנו קצת יותר ארוך מהרגיל, אבל לא מכסה את המצלמה ככה שאפשר לעבוד. בשלב זה נחליף את הבורג המקורי שבא למי שרוצה להחזיק את המצלמה. מכשיר בכיס ולא לתלות בחגורה, ועוד אוזניה, או באוזן שמחזיקה אותו לקליפ של החגורה. כל הכלים לזה מגיעים מנורב יחד עם הנרתיק, כולל המברג הזה שאתם רואים, ואנחנו יכולים פשוט בקלות להוריד את, להוריד את הבורג ולהתכונן להחלפתו. שימו לב עכשיו שהבורג יוצא לאיכות של הכיבור מתחת לבורג ולזה שהכל מחוזק בדורלומיניום, ככה שזה יהיה חזק וקל. בשלב זה אנחנו נעבור עכשיו להכנת הבורג והאוזן. אנחנו לוקחים את האוזן, שמים את הבורג הקטן יותר שמגיע בתוכה, ועכשיו נלך לתקוע את כל המבנה הזה למכשיר. לצורך זה אנחנו משתמשים במברג עוד פעם. פשוט מחזקים את הבורג. עושים את כל החיזוק ובודקים שהכל חזק כמו שצריך, לא רוצים שהמכשיר שלנו יגלוש החוצה ויפול לנו באמצע רחוב. בסופו של דבר אנחנו נקבל את הנרתיק עם האוזן, כמו שאתם רואים. שימו לב שהאוזן לא ישר, יש לו פינות החוצה, כי זה מה שעושה שיהיה קליקים בזמן הסיבוב, ושאנחנו נוכל להפגיש את הסיבוב ולדעת תמיד לשים אותו תמיד לכיוון שאנחנו רוצים. הנה, שמים את הקליפ ואנחנו מוכנים, הנה, שימו לב לקליפים, לקליקים. הקליפ יש לו כפתור שחרור שכשלוחצים עליו ניתן להוציא אותו בקלות, וזהו.